ומטבע הדברים, מה שעמד במרכז השבוע מפאת חיינו הציבוריים, אפילו יותר מאשר הפיגוע הרצחני, הנוראי, הברברי והחייתי שהיה בבאר שבע שלשום, הרבה יותר מכך זה משפטו של נתניהו. כשהשבוע uh, עלה על דוכן העדים האיש אשר אסופת כתבלבי החצר הנמוכים uh, דבררו את הפרקליטות, ליתר דיוק את ההפיכה השלטונית של כנופיית שלטון החוק, שהוא-הוא עומד לקשור את כל הקצוות וחד משמעית להראות שנתניהו שלח אותו לגמור את העסקה של המיזוג התאגידי בין יס yes לבין בזק. עכשיו, התפיסה הזאת, עוד לפני שעלה אה, שלמה פילבר על דוכן העדים, קרסה לחלוטין בעדויות של השבוע קודם לכן. במה דברים אמורים? שבוע קודם לכן הצטיירה תמונה חד משמעית ובלתי ניתנת לערעור מבחינה עובדתית. הכל מבחינת אנשי המקצוע אישרו את המיזוג התאגידי בין בזק לבין יס yes, עוד בכלל לפני ששלמה פילבר התמנה למנכ״ל. כלומר, התזה המרכזית שרצו ללמוד משלומו פילבר קרסה עוד לפני שהוא הוציא הגה מפיו. ואז אה, עולה שלומו פילבר על דוכן העדים ומקריס אה, סופית את מה שהתביעה טוענת בכתב האישום ובאמצעות הסרסורים שלה, הגליקמנים למיניהם בתקשורת. כדי להנדס תוך מרמה, שקר וכזב את הציבור נגד נתניהו. Uh, כי מסתבר שכל שאמר פילבר הוא, נתניהו בעקבות uh, פניות של אלוביץ', לא אליו, לאנשי המקצוע, פניות שהגיעו לאוזנו של נתניהו, נתניהו ביקש משלמה פילבר לבדוק. את טבעה של הרפורמה שנתניהו יזם ושהורידה לחלוטין את אלוביץ' מנכסיו, כי היום אלוביץ' הוא פושט רגל למעשה, והוא כבר לא שולט בבזק בכלל. למה? בגלל הרפורמה לעודד בשוק התקשורת תחרות ולאפשר בכפייה מכוח הרפורמה על בזק לאפשר למתחרים שלה להשתמש בתשתית של בזק ובמחיר כזה שהם יוכלו להתחרות בבזק. עכשיו, המחיר שנקבע שהמתחרות של בזק יוכלו להשתמש בתשתית שלה ותמורת זה מה הם ישלמו לבזק, אמר אלוביץ' לאנשי המקצוע שהחברה האמריקאית, לא נתניהו, לא אנשי מקצוע ישראלים אפילו של משרד התקשורת, חברה אמריקאית שהתמנתה לכך, התעריף שהיא קבעה הוא שגוי, והוא מאוד מקפח את אלוביץ', משום שזה מחיר נמוך באופן מגוחך, שלמעשה יוצר מצב שבזק תימחק לגמרי מהשוק. ובעקבות זאת נתניהו מבקש את הדבר הכי לגיטימי בעולם משלמה פילבר, לבדוק את העניין, האם באמת טענתו של אלוביץ' נכונה. וזה מה שהוא עשה. הוא דאג שתהיה בדיקה של משהו שבכלל לא קשור למיזוג התאגידי, לגבי רפורמה שכבר נעשתה. וכבר פעלה. והייתה בדיקה, והתברר שהטענות של אלו... ובדיקה לא של נתניהו, של אנשי מקצוע של בזק, סליחה, של משרד התקשורת. כל מי שבדק את זה, זה אנשי מקצוע של משרד התקשורת. והבדיקה העלתה שטענותיו של אלוביץ' הן נכונות, ובעקבות זה הועלה במעט המחיר שעל המתחרים של אלוביץ' שמשתמשים בתשתית של בזק ששייכת לאלוביץ' כי הוא מחזיק במניות השליטה בבזק באמצעות חברה אחרת שהוא שולט בה, מה שנקרא פירמידה, שזה דבר חוקי לחלוטין, וזה הסיפור. כלומר, אין כבר, לסיפור הזה כבר אין, אף אחד לא אומר, גם כמובן, פילבר לא אומר בעדות שלו במשטרה עליה הוא חזר כדי לא להזיק לנתניהו. תכף אני אסביר את הצעד הזה שלו. כדי לא להזיק לנתניהו הוא חזר על דבריו, אבל רוקן אותם מכל תוכן. הוא הסביר, ודרך אגב, דבר השקר הכי גדול שאמר, שלמה פילבר אתמול בעדות שלו, שהחוקרים שלו היו כמו כלבי רוטוויילר. אין עלבון ושקר גדול יותר כלפי הכלבים הללו מסוג רוטוויילר, מאשר ההשוואה של החוקרים לכלבים הללו. אין עלבון חמור יותר ואין שקר גדול יותר כלפי הכלבים מסוג רוטוויילר, מאשר ההשוואה שלהם לחוקרים. החוקרים מה... מונים יותר גרועים, 100 מונים יותר גרועים והוא פירט מדוע הם בכלל לא ניסו אפילו, לא העמידו פנים שהם מנסים לרדת לחקר האמת הם רק רצו לשמוע ממנו כן או לא וגם רימו אותו לגבי מה שכביכול נתניהו עשה הכל שקר וכתוצאה מזה הוא אמר את מה שהוא אמר, והוא לא חוזר, אבל הוא מראה שאין לזה שום משמעות. ועוד הוא אמר, ואנחנו רק בתחילת הראשית, תתארו לעצמכם מה יקרה בנגדית. ועוד הוא אמר, שהתרחיש של המיזוג התאגידי יצר הזדמנות אדירה לשפר את כל שוק המרשתת, האינטרנט בלעז, על ידי כך שבזק כתוצאה מזה שהסכימו על... למיזוג התאגידי, הרי שזה יאפשר לחבר את כל רשת המרשתת במדינת ישראל לסוג הרבה יותר מהיר של תקשורת. על חשבון בזק בלבד. ואת העניין הזה, זה היה המסר המרכזי, הוא אומר הזדמנות היסטורית למאסדר לקדם את מהירות הקשר במרשתת באמצעות הסיבים האופטיים. באמצעות הסיבים האופטיים, שזה מגדיל פי כמה וכמה את מהירות התקשורת. במרשתת. ולאורך כל העדות שלו, הוא מזער לחלוטין את המשמעות של הדברים הללו שלו. במילים אחרות, קודם כל התברר סופית באולם בית המשפט, שמכונת התעמולה השקרית של כנופיית שלטון החוק מחד, ושל הגליקמאנים מאידך, העומדים בקשרים מושחתים ועברייניים עם כנופיית שלטון החוק. כנופיית שלטון החוק מדליפה להם ידיעות, עבירה על פי סעיף 117 לחוק העונשין, מסירת ידיעה למי שלא מוסמך לקבל אותה, ותמורת ההדלפות העברייניות הללו, הגליקמנים משרתים את ההפיכה השלטונית ושופכים... טונות של רעל ושקר על הציבור הישראלי כדי לרמות אותו ולהסיט אותו באמצעות שקר ותועבה נגד נתניהו. כל העניין הזה התרסק לחלוטין אתמול בבית המשפט, כאשר ברור לחלוטין, אין שום קשר בין מה שפילבר אמר במשטרה לבין המיזוג. התאגידי בין בזק ל-yes, אין שום קשר. הפנייה בכלל הייתה לבדוק עניין אחר לגמרי, שא', הדבר הכי לגיטימי של שר התקשורת זה להורות על בדיקה כזאת, והבדיקה הראתה שהסיבה לבדיקה, כלומר קיפוח בתעריף שמשלמים, משלמות המתחרות של בזק תמורת השימוש בתשתיות של בזק, אכן היה נמוך מדי והוא שופר במידת מה. אגב, השיפור הזה לא עזר, ובזק, הערך של המניה שלה, ירד ב-75% בעקבות הרפורמה שנתניהו עשה. ב-75%. והתוצאה אה, הייתה, שבזק היום היא כבר לא בשליטה של אלוביץ', כי למעשה הוא פשט את הרגל, בזק פשטה את הרגל בגלל הרפורמה שנתניהו קידם, הרפורמה שמאפשרת למתחרות של בזק להשתמש בתשתיות של בזק לשם מה כדי להתחרות בה. זה הסיפור, ואין בלתו.